כעת למרן הרב שך זצ"ל, 18 שנה לפטירתו, חי שנים, ואנחנו עם מקורבו, תלמידו, הרב מרדכי בלוי המחנך. שלום, ערב טוב לך. ערב טוב לך ולכל המאזינים. זכותו של רבינו הגדול, מרן בעל אבי עזרי, תגן על כולנו. יום היורצייט, זה באמת הזדמנות קצת לדבר על הדמות הפלאית הזאת, המיוחדת. ככל שהשנים נוקפות, גדל פה דור חדש שלא לא גדל, לא חי בתקופתו של מרן הרב שך, כמו שאנחנו זוכרים אותו. ואנחנו מנסים להעביר לו בעזרתך, מי היה מרן הרב שך, גם לדור שהוא לא רק בן 18, אלא גם אלו בני 20 ו-25, שבאים ילדים קטנים שמרן הרב שך נפטר, ועוד הרבה שנים שהוא כבר לא הרגיש טוב וכבר לא תפקד. מה הייתה הייחודיות המרכזית של מרן הרב שך, שבגללה כולם מזכירים את שמו בחילו רעדה? קודם כל, הוא חי. יש את ספרי אבי עזרי, יש את מכתובים ומאמורים, ויש את התורה של הרב שך, שבור השם בכל עולם התורה. אבל אם נרצה לגעת בדמות הענקית הזאת שנקראת מרן הרב שך, כילד צעיר מכפר נידח ברוסיה הלבנה, לובן, יצא לדרך רחוקה, עוד לפני הבר מצווה שלו. הוא סיפר לנו שהוא חגג את הבר מצווה עם חתיכת ליקח בבית הכנסת, בלי הורים. יצא לדרך רחוקה והפך להיות המסמיד והשגדן הגדול של עולם התורה. ומגיל צעיר ביותר כבר הפך להיות מגיד שיעור ראש ישיבה. עוד בישיבה של סטולין קרלין, מי שיודע, אני מצאתי בזמנו מסמכים שהוא היה בישיבה של סטולין קרלין, ואחרי זה בכל המקומות אחרים, ואחרי זה רבי סר זלמן לקח אותו כחתן לחיינית שלו. אז דמותו הייתה המתמיד? זה הרב שחה, הוא נקרא הרב שחה על שם התמדתו? אתה רק, היו נכנסים אליו בענייני עולם. תמיד עושה קווץ' כזה, קמת כזה בגמורה, וכל הספרים שמונחים לפניו, סוגר, מדבר בעניינים של הציבור וחוזר חזרה. אבל הרב שך, אני אומר לך מה אני מרגיש. הרב שך היה, אם אתה אומר הרב שך, אתה אומר במילה אחת, מנהיג הדור, ההנהגה, זה היה. זה היה, אבל רגע, אני מספר, ולאט לאט, הבריס קרוב, הוא היה מקורב לבריס קרוב, והבריס קרוב גילה אותו, והבריס קרוב, הוא אמר בעצמו בכמה הזדמנויות, שלח אותו למועצת גדולה יותר, והניג ורומם את כל המושג שנקרא עולם התורה. אני חייב לומר, אנחנו נעיר עוד מהזווית נוספת, כל המושג שנקרא יויצי, חניכי, שיש קהילות של כאלו שפעם, מי שגדל בחצר חסידית חמימה, גם שהוא מתחתן, הוא ממשיך להיות שייך לחצר. בישיבות הקדושות, התחתנת, יצאת, זהו, אתה באוויר. נגמר. אם אתה בכולל, אז אתה עוד בכולל. הוא יצר, וזה גם היה אגב, אחד הסיבות להקמת דגל התורה. דגל התורה, זה שוב מסגרת לעולם התורה. כשרות שארית ישראל. ביטאון יתד נאמן. זה לא היה אצלו ענייני חולין, זה היה אצלו חלק ממערך של ארגון עולם התורה תחת השקפה. ורב שך עם הסטייפלר הקדוש ניהלו ביחד את המערכות הציבוריות על, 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 על קוצו של יוד של ההשקפה החרדית שחלילה לא תידרדר. אבל אני רוצה להעיר נקודה. לא, לא, זה נקודה מעניינת, אני כן רוצה להתעכב עליה. אתה אומר בעצם שהמציאות הזו שבני התורה יש להם כוח עמידה, ויש להם מפלגה, ויש להם עיתון, ויש להם בתי כנסת של יויצי, וכשרות, וכולי, זה תוצאה של הרב שך, זה לא היה קודם. לא, לא, לא. בזמן החזוניש? היה לדרמן. היה בית הכנסת בבית של החזוניש, עם כמה תלמידים בודדים. יש כאלה שהתחתנו והמשיכו להתפלל בישיבה, גם אני הייתה תקופה שהמשכתי להתפלל בישיבה ספונוביץ' חלק מהתפילות בשבת. אבל להקים את במסות כאלו, את נושא שנקרא עולם התורה, דרך התלמידים שלו, ואחרי זה לכל החוגים שנקצרים, עולם הישיבות הענק היום. אבל אני רוצה לומר, ואני גם אומר את זה כחוויה שלי כילד, אני זוכר שמרן הרב שך הקים את דגל התורה. הייתה תחושה של סחף, אפילו אנשים שהם לא היו חלק מדגל, שהם היו מצביעי פאי, פאיניקים, מה שהיה מכונה אז, הייתה התקפצות סביבו גם עם אנשים שהם לא היו מזוהים כבני תורה, גם ציבור עובד.
היה לו לא רק רבם של בני התורה. ברור, היה... היה לו משהו מעבר. מה זה היה המשהו הזה? הרב שר הביא תשובה לוואקום מסוים. אגב, אני נזכר עכשיו, אתם בעצם גרתם לא רחוק מביתו, בטח את ראיתם אותו לפעמים. כסיידר. עושה את הטיולים לבד, לבד בלי שום גבי בערב. כילד, אני זוכר שהייתי עולה לפונביץ', בליל שבת אחרי התפילה בבית הכנסת שאנחנו התפללנו, לעבור עם הבחורים בישיבה ולהגיד לו גוד שבס. כן, הוא היה עוצר אגב, לפעמים שואל ילד שאלה מה למדתם, והיה לו בקיס שוקולדה. טוב, זה אני לא זכיתי לקבל, של... אבל... או בבית. אבל זה הייתי הולך כמעט שבת אחרי שבת, במשך תקופות. על כל פונים, הרבניות, שמצד אחד הוא קומם את עולם התורה לפסגות, לרמות, להיות... גם כשאתה יוצא לשוק העבודה, אתה אישי משם, אתה בן תורה. ומצד שני, הדאגה העצומה שלו לקירוב, לכל ארגוני הקירוב, מורשת אבות הזיה, אחרי זה זה נהיה נתיבות עולם, וערכים, יד אחת, רגל אחת בתנועת התשובה, רגל אחת בבני התורה. ואני רוצה לשאול אותך עוד משהו, וזה אקטואלי גם למה שקורה איתנו היום. יש הרבה שאלות, סוגיות של שבת, סוגיות של גירות, סוגיות של קברים. בעיקר זה שבת, שאלות של האם אנחנו צריכים להתערב במה שקורה בתל אביב. כמובן שגדולי ישראל מכוונים אותנו, אנחנו לא עושים שום דבר לבד, אבל איפה הרב שך היה בשאלות הללו? אני אסביר, כוחו וגבורתו היה מולה עולם. מכל הקהילות בכל העולם באו לדבר ולשאול אותו. ואגב, היה לו את הקו שלו, הברור והצלול, גם כנגד שאילו שבאו וניסו לומר שהם יותר קיצוניים, הם יותר צדיקים מהדרך שלנו, הם יותר פרומס, וגם הפוך. אגב, שואלים היום איך יש ציבור כל כך גדול שנקרא דגל התורה. אני לא מדבר על ה-6-3 בירושלים, מדברים על האחוזים שיודעים שדגל התורה... כי דגל התורה הייתה, בגלל הרב שך, תנועה מכילה. אחרי זה זה המשיך. מה פירוש תנועה מכילה? עם מרן רב אלישיב, מרן רב שטיינמן, מכילה זה נקרא. מקבלים, אם הדור הקודם היה פייניקס, הילדים הלכו ללמוד בישיבות, והם נכנסו לתוך עולם התורה. אם זה כל מי שכאלו שאנחנו קראנו לזה בזמן... זאת אומרת, הרב שך דגל בפחות בקפדנות בקבלה, ויותר להשאיר... העיקר שיושב ולומד, למשל, אלו שנשרפו, קראו לה, אתה זוכר שקראו לזה נשרף. היום זה כבר לא קוראים לזה. לא, לא, למדו בשביל תוכניות. קריית מלאכי למשל. היום זה כבר פינה אחת, פעם הם למדו אצלנו בישיבות, באו ישר מהאישו ומישיבות תוכניות אחרות, ובאו ללמוד אצלנו בישיבות, וחלקם היום הם הכותל המזרח של עולם הישיבות, מאותה משפחות. ועוד הרבה יהודים קירבו כל אחד. הרב שך היה נגד ישיבות נפרדות, הוא היה אחז בעד לשלב אותם בתוך עולם הישיבות הקיים? הוא לא יודע אם הוא היה נגד, בזמנו זה לא היה, יותר, תלוי באיזה שלבים, אבל כאלו שבאו ישר לפעמים מהתיכוניות, ישר השתלבו בתוך הישיבות הקדושות, היו ישיבות שיותר... מה העמדה שלו, למשל, הייתה בנושא, היום זה מנפוץ וזה תלמודי תורה לבני אברכים בלבד, וכל מיני דברים כאלה שפעם היו פחות? לא, הוא לא אהב את זה, הוא אפילו יותר מזה. כשהתחילו לעשות בתי יעקב נפרדים, נגיד, לחוגים חסידיים, הוא אמר, מה פתאום? אני זוכר את המאבק בבית יעקב החסידי בבני ברק. ממש, הוא ממש לא אהב את זה, לא סימנה חסידי, הוא החסידי ללמוד ביחד. אגב, למדו בפונוביץ' גם חסידי מכל החסידויות ובכל הישיבות, למדו בחורים חסידים. הוא אחר שמי שבא לעמול ולעלות בתורה וללמוד בשיטה הליטאית, שזו השיטה שתופסה את הדור, יש לו מקום אצלנו. עכשיו, שאלת אותי לגבי ציבור. בכל הכנסים הגדולים שהוא דיבר לפני הבחירות, או כשהוא דיבר בירחי קלי, שזה היה ידוע, הנאום המרכזי, אגב, הרב שך לא היה לו לא טונים, ולא אינטונציה, ולא רטוריקה. הוא דיבר עברית מטובלת ביידיש, בצורה הכי פשוטה, אבל הדברים שלו הרעישו עולמות. אז אני רוצה לספר. כן, אני רוצה משפט, כי זמננו מוגבל על השבת, הזכרת את השבת, הזכרנו את השבת. אני זוכר שאבא שלי, שעמד בראשות ועדת השבת, כן. הוא כמה פעמים סיפר לי שהוא נכנס לרב שך לגבי כל מיני דברים, הפגנה או לא הפגנה, הרב שך אמר לו, אני פחדן. אני מפחד מהדברים. אני גם קולנוע יחל בפתח תקווה בהפגנות הזכורות, הוא לא היה בעד. אני רק אספר בנקודה הזאת. קודם כל הוא היה הזכיר. היה כנס בתל אביב של, שאספו את האברכים. אז כמעט כל האברכים מכל הארץ נכנסו בהיכל, אני לא יודע איך זה נקרא בתל אביב, היכל שם, 2,000 מקומות. והוא דיבר על השבת בתל אביב, ועל השבת בדיזינגוף, ועל השבת באילת. זה היה אכפת לו.
ומצד שני, אני זוכר שפעם באנו אצלו, ואני באתי עם אביך, שיהיה בריא, שהיה יושב ראש ועדת השבת, יחד עם הרב רפול, אני זוכר שבאתי אליו, באנו אליו לדבר, שהולכים לחלל שבת באצטדיון רמת גן. ומי שיודע את ההיסטוריה, השטח של אצטדיון רמת גן בעצם, בעבר הרחוק, מוניציפלית, היה שייך לעיריית בני ברק. ובגלל איזה חילופי שטחים, אני לא מכיר את כל הסיפור. זה עבר לרמת גן. עבר לרמת גן. וזה היה נקרא כאב גדול, אז עשו בכיכר הורדיה, בכיכר רמב״ם, יחד עם האדמו"ר מגור עשו, רצו לעשות את ההפגנה. איזה עצרת. אין לך מושג, אבא שלך זוכר את זה איתי ביחד, כמה הוא חשש. הוא אמר לי, ורנם תכרעס מבית נשטרוגן פון טרפלק. כלומר, מי לוקח אחריות שלא מבית נשטרוגן? וטרטבה, לא ירדו מהמדרכה לכביש איפה שלא צריך. ושאף אחד לא יגרום איזשהו דבר של חילול השם. ואחרי שהובטח הדבר, עכשיו אני רוצה לסיים בסיפור אחד, כן. ובזה נסיים. אנחנו עכשיו בתקופת ביניים, יש קואליציה, אין קואליציה. בדומה לזה, לפני כך וכך שנים, אני מעריך 30 שנה. לא, כן, 30, אולי לא, לא פחות קצת מ-30 שנה. אוקיי. היה אחרי בחירות, יום למחרת הבחירות, אשכם בבוקר, השוור שלי שהיה רב ואדמור מבוטושן בחיפה, רב בקמל הצרפתי וברמת שאול בחיפה, היה גם הממונה על השבת, יחד עם סבא שלך, הרב גלסנר. אז השוור שלי אומר לי, אני רוצה לעלות לרב שח, הוא מנהל פה את כל הידישקייט, ויהיה מסע ומתן הקואליציה, אני רוצה לדבר איתו. עלינו לבית של הרב שח, זה היה בשש בבוקר. היה שם רק המשמש בקודש, הרב רפואל וולף, ואז השוור שלי אומר לרב שח, אם אפשר להכניס בהסכם שנמל חיפה לא יעבוד בשבת. יהודים טובים נאלצים לעבוד בשבת, כמו שהיה בסלוניקי ביוון, היה נמל שבת. נמל, הסברים. מה ענה הרב שח? הסברים. ולמה ש... אגב, במאמר מוסגר, היום נמל חיפה לא עובד בשבת. עובד, עובד בשבת, עובד. מספנות ישראל, אל תבלבל במספנות. מספנות ישראל זה לא נמל. זה לא הנמל. אולי מספנות ישראל לא עובדות. נמל חיפה לא עובד בשבת, מספנות ישראל כן. שמעת זה? נראה לי שאתה טועה, מספנות ישראל זה בבעלות פרטית היום. זה אורי אולצמן, והוא לא נותן שזה יעבוד בשבת. בקיצור, תקשיב טוב. אמר הרב שח ביטוי חריף מאוד, אבל זה רק הוא יחל. אותודי אידן, וזה נלכת נתגגניין ויילין, ירושלים, וגנזיית מנדות נתגננטון. ואני אתרגם. אותם יהודים בירושלים שנמנעו מללכת לבחירות, ולא נתנו בידינו יותר כוח, בגללם לא נוכל להשיג את זה. זאת אומרת, הוא סבר, אפילו שיש כאלו שיש להם שיטה אחרת. אבל לא אין לנו מספיק כוח לעשות את זה. הרב מרדכי בלוי, החכמת אותנו. להמשיך ללכת בדרכיו, והעיקר נור תירה. ללכת בדרכיו. הרב מרדכי בלוי, תודה רבה.